נגיד לך משהו, אנדרי. אחד הסרטונים שלי, שלפתי משהו לאנשי מיזוג. חבר'ה, אתם יכולים לפנות אליי בכיף. זוכר את הסרטון הזה? פנו אליי כל כך הרבה אנשי מיזוג, באמת, באינסטגרם. ומה מסתבר? איזה כיף לדבר איתם, אחי. עזוב שהם שואלים אותי משהו שאני יכול לייעץ להם, אבל הם גם פתאום נותנים לי איזה משהו מהפן המקצועי שלהם שהם נתקלו ואני לא. סתם לצורך העניין, בא לאיזה אחד, איזה איש מיזוג, מתקין מזגנים, ואז פתאום אומר לי, תקשיב, אחי, איך אני מטהל פה את האוויר חוזר? תקרת עץ חשופה, התקנתי את המזגנים למעלה. אמרתי לו, תטהל רגיל, תעלה אחורה, תעלה קדימה, תתתתתתתת. טייל, הכל פיקס, הכל סבבה, מתקשר לאחרי שבוע, אומר לי, שמחי, הכל נוזל לי. אמרתי לו, הגיוני? לא חשבנו על זה, אבל הגיוני שהכל נוזל לך. הרי למעלה חם, תקרה משופעת, כל החום מצטבר למעלה איפה שהתקנת את המזגן, המים מטפטפים לתוך האמבטיה, האמבטיה קרה, ואז נוצר הפרש טמפרטורה וזה מטפטף. לא נוזל, מטפטף בגלל הפרש טמפרטורה, ואז אמר לי, מה עושים? אמרתי לו, תשמע אחי, קודם כל יותר לא עושים ככה. זה קודם. אבל שנינו למדנו מזה, אחי. יכול להיות שהייתי נכנס לצרה הזאת, אולי קולט אותה באמצע ויוצא. אבל מה? על האמבטיה עשו בידוד, עדיין זה מזיע. אז הם עשו עוד אמבטיה מתחת למזגן, מבודדת. ואז המים כבר כשנופלים מהאמבטיה לאמבטיה הבאה, היא כבר מבודדת, אבל זה גם יצא אפקט, זה סגר את כל המזגן עם פלטה כזאת.